שלום חברים, היום אנחנו נלמד שיטה לחישוב אחוזים בערך לכל גיל ולכל בעיות אחוזים שתתקלו. בכיתה ח' זה עם נעלם אחד, בכיתה ט' זה עם חזקות ושני נעלמים, ובכיתות הגבוהות זה עם פרמטרים. השיטה הזאת תתאים לכולכם. לפני זה תירשמו לערוץ כדי לראות סרטונים נוספים. פתיח והתחלנו. אוקיי, אז לשיטה אני קורא שיטת המשולש, תכף נבין למה, אבל היא תמיד תופיע בצורה של הטבלה שאתם רואים, האחוז והשלם. האחוז יציין את האחוזים שאנחנו נזין, אם זה 100% שזה קבוע, תמיד יהיה את 100%, ואת המצב החדש, אם זה התייקרות או הנחה, תלוי בבעיה. בצד השני, בצד שמאל, בשלם, אנחנו נציב ערכים ממשיים, שהם לא אחוזים, הם ממש כמותיים. בואו נראה דוגמה ונבין. עבור גיטרה שעלותה 200 ש"ח, היו 40% הנחה. מה עלותה כעת? אז הגיטרה שעלותה 200 ש"ח זה המצב המקורי, שמסמל לנו את 100%. בגלל ששקלים זה דבר ממשי, אנחנו נרשום את זה בצד השלם. המצב החדש, שזה השורה השנייה, זה לאחר 40% הנחה. בואו נבחין בין שני מקרים. אנחנו יכולים לחשב את ההנחה בגובה 40%, או את העלות שנותרה מתוך ה-100% שזה ה-60%. בגלל שהם רוצים את העלות החדשה, אנחנו נחפש פה את ה-60%. למי שלא יודע, אחוז זה החלק מתוך השלם. במקרה הזה אנחנו נחשב את ה-60 מתוך ה-100. ועכשיו לשיטת המשולש. כדי למצוא את המחיר כעת, אנחנו נעשה את שיטת המשולש. הקובייה מספר 1 כפול קובייה מספר 4 שווה לקובייה מספר 3. בואו נעשה את החישוב. 200 כפול 60 לחלק ל-100 שווה ל-x שאנחנו מחפשים, שזה הנעלם בקובייה מספר 3. אנחנו יכולים לצמצם פה, ולבסוף נקבל ש-x שווה ל-120 שקלים. וזוהי התשובה הסופית. לאחר 40% הנחה, מחיר הגיטרה יהיה 120 שקלים. נעבור לדוגמה נוספת. הנה עוד בעיה הקשורה להנחה. קניתי חולצה ב-91 שקלים, לאחר שקיבלתי 30% הנחה. מה המחיר של החולצה לפני ההנחה? את המחיר המקורי אנחנו לא יודעים, שהוא 100% למעשה. אז אותו אנחנו נסמל בטבלה בתור הנעלם שלנו, x. מה שכן אנחנו יודעים, שלאחר 30% הנחה, כלומר ה-70% הנותרים, שירשמו בקובייה מספר 4 כאחוזים, המחיר יהיה 91 שקלים, שזה המחיר שקניתי. כעת אנחנו עושים בדיוק את אותו השיטה עם שיטת המשולש. קובייה 1 כפול קובייה 4 שווה לקובייה 3. בואו נחשב. 70 מתוך 100 כפול ה-x שווה ל-91. 70 חלקי 100 למעשה זה כמו 0.7 כפול x שווה ל-91. אם נחלק את המשוואה ב-0.7 נקבל ש-x שווה ל-130 שקלים. כלומר, המחיר המקורי שהוא ה-100% היה 130 שקלים. בואו נראה דוגמה נוספת של הנחה ולאחר מכן דוגמה של התייקרות. בבעיה הזאת יש שינוי נוסף של הנוסח כדי לראות עוד מצב אפשרי בשאלות. את החולצה שעלותה 180 שקלים קניתי ב-99 שקלים. כמה אחוזי הנחה קיבלתי עבור החולצה? לפי הבעיה אנחנו רואים שקיבלנו אך ורק את הערכים הממשיים של המצב המקורי והמצב החדש. 100% זה ה-180 שקלים שהיה בעבר.
לאחר ההנחה, שאנחנו לא יודעים כמה אחוז הנחה, אנחנו קיבלנו מחיר של 99 שקלים. כלומר, הנעלם שלנו זה אחוז ההנחה. ולכן נסמן אותו ב-X. שיטת המשולש תופעל גם פה. 180, שזוהי קובייה מספר 1, כפול ה-X בקובייה מספר 4, שווה לקובייה מספר 3, ל-99. בואו נכתוב את זה. כרגע נצטרך לבודד את ה-X, ולכן נחלק את כל המשוואה ב-180. כך ש-X שווה ל-99 לחלק 180. התוצאה היא X שווה 0.55, שבאחוזים אנחנו נכפיל את זה ב-100, ולכן מדובר ב-55%. וזוהי התשובה. כלומר, לאחר שקיבלנו 45% הנחה, נותרנו עם 55% מהעלות המקורית. בשאלה שאלו אותנו כמה אחוזי הנחה קיבלתי. אז למעשה, אחוז ההנחה היה 45%. שימו לב שבטבלה מצאנו ש-55% זוהי העלות הסופית לאחר ההנחה. תמיד תשימו לב מה אתם מחשבים, את אחוז ההנחה או את המחיר הסופי. כעת נעבור לבעיה נוספת הקשורה להתייקרות, בעיה מהרמה הגבוהה יותר. אז שימו לב, מוצר שעלותו 100 שקלים התייקר ב-20%. לאחר יום התייקר שוב ב-20%. מה מחירו כעת? מי שחושב בלב שהמחיר הסופי הוא 140 שקלים, עלול לטעות. ובואו תראו למה. אם נזין בטבלה הראשונה, ה-100% המקוריים היו גם עלות של 100 שקלים. לאחר התייקרות של 20%, אנחנו כבר מדברים על 120%, שנראה כדבר כזה. אנחנו רוצים לבדוק כמה זה לאחר ה-20% הנוספים. כמובן שעושים הקובייה 1 כפול 4 שווה ל-3. אז מה קיבלנו? 100 כפול 120 לחלק ל-100 שווה ל-X. אם נצמצם אנחנו נראה ש-X שווה ל-120 שקלים. אבל זה רק לאחר ההתייקרות הראשונה. כרגע המחיר 120 שקלים זה ה-100% החדש שלנו בטבלה השנייה. כי זה המצב המקורי כרגע. אז נסמן בטבלה שה-100% זה 120 שקלים. וכרגע ההתייקרות נוספת של עוד 20%, כלומר 120 מתוך 100. את שיטת המשולש שאתם זוכרים, 120 שזו קובייה מספר 1, כפול קובייה מספר 4, שווה ל-X החדש שלנו. אם מקודם חיפשנו את X1, כרגע נמצא את X2, שזה המצב הסופי. ונרשום את התרגיל, 120 כפול 120 חלקי 100, שווה לנו ל-X. אנחנו נצמצם את התרגיל, וקיבלנו שה-X הסופי שווה ל-144 שקלים. לכן, מי שאמר בהתחלה 140 שקלים, טעה, ועכשיו אפשר להבין למה. כי המצב המקורי השתנה. אז בסרטון הזה למדנו את שיטת חישוב האחוזים בצורת הטבלה של האחוז והשלם, ושיטת המשולש. תצטרפו אליי לסרטונים נוספים בהמשך. שיהיה לכם אחלה יום.